שלום לכולם, ותודה שהצטרפתם אלינו לפודקאסט הרביעי במספר של הקהילה הטכנולוגית אינדסטרי-נט. כאן מורק שילה, מנהלת הקהילה, מהנדסת תעשייה וניהול ודאטה אנליסטית בחברת מדיה מוכרת. עימי נמצא כאן היום אלעד אמרן, דאטה סיינטיסט בחברת היטאצ'י. למי שלא מכיר, פתחתי קבוצת וואטסאפ המיועדת לעוסקים בתחומי הדאטה, ואלעד הוא אחד האנשים הבולטים בקבוצה. היי אלעד, מה שלומך בימים אלו? היי, מצוין, מצוין. כמה שאפשר. אני שמחה שאתה איתנו כאן. אני אשמח אם תוכל לספר לנו על עצמך, מה אתה עושה במסגרת התפקיד, את היום-יום שלך. אז בכיף. אני כרגע ראש צוות דאטה סיינס בחברת היטאצ'י, מוביל את תחום ה-AI בחברה עבור תעשיית הסמיקונדקטור. מי שלא יודע, זה החברות שמייצרות צ'יפים כמו אינטל, סמסונג, AMD וכאלה. בעצם היטאצ'י, מה שהיא עושה, היא מוכרת מכונות ענקיות לתעשיית הייצור צ'יפים. אני והצוות שלוקחים את הדאטה מהמכונות ועוזרים בעזרת אלגוריתמים חכמים למנוע תקלות, לעזור בייצור ומפתחים מוצרי קצה מבוססי AI עבור התעשייה. זה בגדול מה שאני עושה. וואו, זה נשמע מאוד מאוד מרתק. שכן, זה מאוד מעניין. כן, מאוד. אני אשמח אם תוכל להסביר למאזינים שלנו שלא כל כך מכירים את התחום של הדאטה סיינס, אז מהו בעצם התחום, כיצד ניתן להגיע אליו, מה הייתה הדרך שלך בהגעה אליו? אז אוקיי, אם אני אנסה להסביר בגדול מה זה דאטה סיינס, זה בעצם מציאת פאטרנים בדאטה. וזה תמיד צריך להיות גם ה-state of mind של החוקר דאטה. לא משנה אם באקסל פשוט, או ברשתות נוירונים הכי משוגעות שיש, כמו גן וכאלה. תמיד יש יותר משיטה אחת לבצע את העבודה, ופה גם נכנס לפן יותר גם האומנותי, וכמות הניסיון שיש לנו בתחום. איך אני הגעתי לתחום? אז קודם כל התחלתי מתואר בהנדסת חשמל, 1.5 שנה בורד דיזיין אחר כך, זה בתחום החומרה, 2 DSP, למי שלא יודע זה דיגיטל סיגנל פרוססינג, שם נחשפתי בעצם לתחום האלגוריתמים, והרבה פעמים Machine Learning עזר לי בעבודה של ה-DSP. בנוסף הקמתי סטארט-אפ עם עוד 2 חבר'ה, והייתי אחראי שם על תחום החומרה דווקא, והמוצר הפיזי. ומה שבעצם עשינו היה לנתח סאונדים באוויר, ולהמיר אותם להתראות, כמו נגיד אם היה עגלה ישן, צבע אדום, תינוק בוכה, אז היינו ממירים להתראות בטלפון, ובנוסף היה מוצר פיזי שישב בבית ומאזין. נראה לי שהסטארט-אפ הזה שרד עד היום, דווקא די יפה. לאחר מכן אשתי אמרה לי, מספיק עם הסטארט-אפים, לך לחברה גדולה, בדיוק התחתנתי, וקיבלתי גם הצעה מהיטאצ'י בתחום של תחזוקת מכונות האופטיות שלהם. שם פיתחתי אלגוריתם שיודע למצוא תקלות בלייזר ולתת פרדיקציה לגבי הרכיבים בתוך הלייזר. היו לי מנהלים, האמת, מעולים, ובעזרתם וביחד איתם לקחנו את הפרויקט הזה קדימה, ולאחר המון PR'ים שזה יחסי ציבור בעברית, ומצגות ותוכניות עסקיות, ופגישות בכל העולם, ארצות הברית, יפן, אירופה, ועוד המון אלגוריתמים באמצע, היטאצ'י בסוף קיבלו את העובדה שכן שווה להם לפתוח מחלקת AI. וזה בעצם מה שאני עושה היום בשנתיים האחרונות. מחלקת AI זה בעצם מחלקה של בינה מלאכותית בתוך היטאצ'י. אבל עוד פעם, ככה אני עשיתי את זה, וזו דרך טובה, אני חושב, לחבר'ה שיותר מרגישים יזמים, ונשמה שלהם יזמים, ויזמות בחברה גדולה לא כל כך שונה באופי של הבן אדם שעושה את זה מאשר לפתוח סטארט-אפ. רק שבניגוד לסטארט-אפ מהיר ויעיל, חברה גדולה עובדת די כמו טנק. קשה מאוד להזיז אותה, אבל ברגע שהטנק זז, כמעט בלתי אפשרי לעצור, ובניגוד לסטארט-אפים, המון לא יסתדרו. זה בעצם ההבדל בין חברה גדולה לסטארט-אפ. מעניין, אז בעצם אנחנו למדים על הקשר בין דאטה סיינס להנדסת חשמל, שזה מעניין. הנדסת חשמל, מהנדסת חשמל הגעתי יותר ל-DSP. DSP זה גם תחום של אלגוריתמים, והיום כולם משתמשים במשין לרנינג, ובעצם כולם לוקחים דאטה ומחפשים פאטרנים, זה בעצם הרעיון. אולי נסביר למאזינים שלא כל כך בקיאים במושג של משין לרנינג, מה זה בדיוק אומר?
Machine Learning בגדול זה לקחת דאטה ולחפש פאטרנים בתוך הדאטה. לא משנה איך אתה עושה את זה, גם אם זה באקסל, או גם אם זה רשתות נוירונים, או CNN, SVM, ויש מיליון אלגוריתמים, כל שני וחמישי יוצא אלגוריתם חדש. זה פשוט לקחת את הדאטה ולמצוא פטרנים. אז בהמשך למה שנאמר, אילו כישורים וכלים לדעתך נדרשים על מנת להגיע לתפקידים של דאטה סיינטיסט? יש לך איזה שהם טיפים למתחילים? כן, יש גם טיפים למתחילים, ובנוסף יש גם המון כישורים שהדאטה סיינטיסט צריך. דאטה סיינטיסט, כמו הרבה מקצועות הייטק היום, זה מגוון מאוד, ולפעמים הכל מקצועי שונה בין חברה לחברה. אצלנו לדוגמה, הדאטה סיינטיסט עושה הכל ממודלים ולאסוף את הדאטה, להכין את הדאטה, לנקות אותו, QA, בונה את שאלת המחקר וקוד לפרודקשן, וגם דוקומנטציות בסוף. אבל אצלנו מכינים דרישה מוצרי AI מהלקוח ועד מוצר קצה. יש חברות שבחרו מודל עסקי שהדאטה סיינטיסט יעסוק רק בבניית מודלים, ואפילו יימנע מלנקות את הדאטה. ויש הכל מהכל ביניהם, במה שאמרתי בהתחלה לבין עכשיו. לכן לדעתי נכון עבור דאטה סיינטיסט להכיר את כל העלילה, מאיך עושים דאטה ואיפה, איך לאחסן אותו, איך שואלים את שאלת המחקר, ועד פיתוח מוצר שעובד בפרודקשן. חשוב בנוסף להכיר את השוק של ה-AI בעולם על מנת להיות חלק ממנו. העולם הזה מתחלק בערך לשתיים. חברות שעושות אלגוריתמים בתוך החברה כדי לשפר מוצר קיים, שזה בדרך כלל חברות גדולות, או סטארט-אפים שזה הקור שלהם, הטכנולוגיית AI. בנוסף, יש חברות פרויקטים, שמטרתם לעזור לחברות שלא מעוניינות עכשיו לגייס דאטה ולא בטוחות איך להתנהל עם דאטה. כי זה לא מה שהן עושות ביום יום. וגם יש לו מעט פרילנסרים בתחום. אם בחרנו לעבוד בחברת פרויקטים או שהם בחרו בך, אז כנראה שתיחשף להרבה מאוד תחומים בתעשייה. כשאני אומר תחומים, אני מתכוון לתעשיות כמו רפואי, סייבר, ייצור, עסקי ושיווק, פינטק, ולכל אחד מהתחומים שהזכרתי יש עולם שלם של אלגוריתמים שמשתמשים. ולא בהכרח המודלים לפתרון בעיות בעולם הרפואי יתאימו לעולם של הסייבר לדוגמה. לכן הרבה פעמים משאבי אנוש ישאלו וירצו דווקא חבר'ה שעבדו על מודלים מאותו תחום שהחברה מתעסקת בהם. לפעמים יש להגיד לגמרי לא בצדק, כי הרבה מתודולוגיות כן חופפות בין התחומים, וגם בין התעשיות, אבל יש דרך לשכנע אותם איך דווקא כן לזמן אותך לרעיון, אבל נשאיר משהו אולי לפודקאסט הבא. אולי קצת נדבר מבחינה טכנית, איך ניגשים לכל העניין של ה... כן, אני אשמח לדעת למשל אילו כלים טכנולוגיים נדרשים על מנת לבצע את התפקיד. אז ככה, אולי נחלק את זה לכמה דברים. קודם כל פייתון. מה בפייתון? כל הפאקג'ים של נמפאי, פנדה, אסקלר, טנסורפלואו, קרס, מי ששומע אותנו ולא בדיוק יודע מה אני מדבר או מה זה, אולי נרחיב על זה קצת בהמשך. לינוקס ויוניקס, מערכות הפעלה, גם מאוד חשוב. בנוסף, כדאי מאוד להבין סטטיסטיקה. כיוון שמשין לרנינג אין מה לעשות, הוא תחום של מספרים גדולים. כלומר, זה לא חד ערכי לפעמים, אלא מדובר פה לפעמים על אלפים ואפילו מיליונים של אובזרוויישנים, או תמונות, או כל דאטה אחר, ומנת להעריך את המודלים שבנינו, או לבנות מערכות ייחוס נכונות, או אפילו לבנות מבחנים סטטיסטיים עבור הטסט שלנו. ועל פי הבעיה, אני ארצה גם להגדיר את הסטטיסטיקה, שגם נרצה להשתמש. אבל עוד פעם, זה ממש בקצה המזלג, הדיונים הסטטיסטיים, המקצוע הזה לא נגמרים כמעט, ותמיד תמצא מישהו שיסתכל על הבעיה קצת אחרת, ויגדיר מבחן סטטיסטי אחר. האמת, יש ספר טוב מאוד באנגלית, אולי אני ארשום את זה בתגובות אחר כך בפייסבוק, בקבוצה שלך, יש ספר שנקרא Statistics, אני חושב ביי פרידמן, או פיסני, משהו כזה. הוא מפרסם מקורות מידע, כן. כן, אני ארשום את זה בזה. הוא בעצם ספר שמתעסק פחות בנוסחאות, אלא יותר בקטע האינטואיטיבי של הסטטיסטיקה. אני אפרסם את זה גם בזה. בנוסף אולי, דווקא לחבר'ה שמחפשים עבודה. החבר'ה שמחפשים עבודה בתחום הזה, או בכלל בתחום של ההייטק, הם בכלל לא שעננים. אני מקבל בסביבות 10-20 מיילים בשבוע, מחבר'ה שרוצים להיכנס לתחום.
שאיכשהו מצאו את המייל שלי, או אפילו יש כאלה שממש מוצאים את הטלפון ויוצרים איתי קשר, הם מחפשים באמת עצה טובה, או אפילו פרויקט, גם גמר וגם להתמקצע, הם גם שואלים אם יש עבודה אצלנו. אנשים היום פחות מחכים שיפרסמו משרות, והרבה מהם יוצאים קשר עם בכירים כדי לנסות לקבל את עצמם. אז האמת שזה די הפך להיות תחביב שלי, אני משתדל כן לעזור כמה שעות בשבוע, אני בדרך כלל מקדיש את ימי ראשון לזה, כדי לדבר עם החבר'ה, שוב, ימי ראשון כי אני עובד עם ארצות הברית, אז יום ראשון יש לי כזה זמן פנוי, באמת כדי לדבר עם החבר'ה שפנו אליי ומנסה לעזור להם. גם היום אני חושב שזה בכלל מצווה לנסות לעזור לחבר'ה להגיע לעבודה, אז אני גם מפרסם אולי בתגובות את המייל שלי מי שירצה. אני יכולה גם להעיד באופן אישי על תרומתך הגדולה לקבוצה שאני מריצה בוואטסאפ. באמת אנשים למדו ממך המון מהידע שלך, ואנחנו באמת אומרים לך תודה גדולה על זה. יש, תודה רבה. אנחנו באמת נהנים ללמוד ממך כל פעם מחדש. כיף בקבוצה שלך. קבוצה של דאטה, נשמע משעמם וזה, אבל... יש שם אקשן, יש שם אקשן. יש אקשן, ויכוחים, הכל מהכל. לגמרי. אז ככה באותו נושא, המלצת על הספר, אולי יש לך עוד איזה שהם מקורות מידע טובים ללמידה מבחינתך, שאנשים ככה יכולים ללמוד גם את הידע הסטטיסטי שנדרש, גם את הידע התכנותי? אני פחות, הייתי לסיימת, אני פחות הלכתי לקורסים וכאלה, זה לא התעסקתי, ומידע, הרוב גם מספרים, ויש לי הדוקומנטציה של אסקלרן וכאלה הם מאוד מאוד טובים, אבל כן אולי רציתי להדגיש עוד משהו בנושא של מחפשי עבודה, לפני שנכנס לדברים האחרים. כן. בנוסף, צריך גם להגדיר את עצמך, מאוד מאוד חשוב. אם הולכים לתחום של דאטה סיינס או כל תחום אחר, בכלל, צריך שהפרופיל המקצועי יהיה ממש מוגדר למי שאתה. דוגמה, שלום, אני אלעד, אני דאטה סיינטיסט. ואז אוקיי, כולם יודעים שהם דאטה סיינטיסט. חשוב מאוד להגדיר גם בלינקדין, אני לא מומחה לינקדין, כן? אבל חשוב מאוד להגדיר גם בלינקדין, גם בקורות חיים וכל דבר, מי אתה, על פי מקצוע. לדוגמה, שלום, אני נגר. אז אני יודע שהבן אדם הוא יכול לעשות לי מטבח. אבל אם הוא יגיד לי, אבל אם יהיה רשום נגיד לנגר בקורות חיים, עשיתי קורס נגרות, ועבדתי שנה על פטיש, ושנתיים וחצי על מסור, אני לא בדיוק יודע. וגם אל תצפו אולי מהמשאבי אנוש לזקק את המידע הזה, כדי לעזור לכם להגיע למשרה. אז מאוד מאוד חשוב להיות חד מי אתם בעולם הזה. כי גם אנחנו, בתור ראשי צוותים ומנהלים בכירים, מחפשים את הבן אדם שיעשה לנו את העבודה. עכשיו לזקק את המידע מקורסים וכאלה, גם למשאבי אנוש, תרחמו על זה. מעולה. זה בנושא הזה. עוד משהו זה טיפ מצוין, אלעד. המון אנשים לא מגדירים את עצמם, למשל גם אם אתם כותבים בקורות חיים שאתם יודעים פייתון, אולי כדאי אפילו להוסיף איזה ספריות פייתון אתם בקיאים בהן, עם מה עבדתם. אולי ככה נרחיב על הספריות פייתון שציינת בהתחלה? אפשר. נמפי, יש פנדה, זה בעיקר לדאטה, לשחק עם דאטה, SQLearn זה יותר למודלים ולעשות ספליטים עם הדאטה. אחרי שעוברים את SQLearn אפשר לדבר גם על TensorFlow וקרא, שזה יותר לרשתות נוירונים, זה קצת יותר למתקדמים. אפשר להתחיל מנמפי ופנדה ו-SQLearn, זה ממש כיף. אני יכולה להעיד שגם דאטה אנליסטים משתמשים בספריות האלו לניתוח דאטה, אז זה משהו שכן כדאי ללמוד במידה ואתם כן רוצים להיכנס לתחום. ושאלה ככה אחרונה לקראת סיום, מה הם האתגרים עם מה אנשי דאטה מתמודדים בעבודה ביום יום? אנשי דאטה, יש את הכי גדול, זה האתגר הכי גדול, שזה גם, לדעתי, עוד פעם, הוא בעצם לשאול את שאלת המחקר הנכונה, שזה הכי קריטי בכל הפרויקט ובכל פרויקט, בהתחלה כמובן המנחה, או הלקוח, הוא מגדיר את הבעיה העסקית, ואותה אנחנו צריכים להמיר לשאלת מחקר של AI. ולפני כל פרויקט כזה, וכל שאלת מחקר לוקח לי לפחות בין שבוע לשבועיים רק לנסח שאלת מחקר נכונה. וואו. זה תהליך שכל הצוות שותף לו, וזה עובר גם במצגות ודוקומנטציה ללקוח, וזה ממש עובר אליו כ-business requirements ללקוח. זה מה שאתה רוצה, זה מה שאתה מצפה. מאוד חשוב.
שכולם יהיו שותפים לשאלת מחקר, והלקוח גם חתום על זה. ורק אז מתחילים לכתוב קוד. שאלת המחקר הרבה לא מתייחסים אליה ברצינות, אלא ישר הולכים לנקוד דאטה ולכתוב קוד. יש המון חשיבות לנסח נכון את שאלת המחקר. לקוח יכול לבוא לדוגמה ולהגיד, אני רוצה לזהות אנומליות של מערכת של מעל 95%. זאת השאלה העסקית. המשפט הקטן הזה זה רק השאלה העסקית. איך להמיר את זה לשאלה של דאטה סיינס, שאפשר להתחיל לעבוד ולהריץ מודלים, זה תחום שלם. זה תחום שלם של סטטיסטיקה, ואילו מבחנים סטטיסטיים, ה-95% האלה צריך לעמוד, ובהינתן דאטה כזה או אחר, יש פה עולם שלם שאנשים לפעמים שוכחים, וזה אחד גם מהאתגרים החשובים לחוקר אמיתי. בכל זאת, דאטה סיינטיסט הוא חוקר, הוא גם צריך לרשום קוד ולדעת ספריות והכל, אבל בסופו של יום הוא גם חוקר והוא צריך לנסח את שאלת המחקר. אם בונים אותה טוב, זה כמובן יעזור לקצר תהליכים, יש הרבה כאלה שאומרים 80-20, תחשוב 80% על הבעיה ותעשה 20% מהעבודה, כל הדברים האלה, זה בהחלט נכון במקרים האלה של ה-AI. החבר'ה דווקא ששואלים את שאלת המחקר הנכונה הם הטופ של הטופ בתעשייה. אותם באמת קשה למצוא. יש המון מתכנתי פייתון, רובם טובים, כאלה שיודעים לנסח שאלת מחקר, ראיתי מעטים, באמת. זה האתגר לדעתי הכי חשוב. מעניין, וואו. אבל גם שאלת על מבחינה טכנולוגית. נכון. מבחינה טכנולוגית, שוב, יש דברים שאני מאוד אוהב, פחות אוהב, אני, נגיד לצורך העניין, מאוד אוהב אלגוריתם שנקרא PCA. אין פרויקט כמעט שלא השתמשתי בו, הוא מתאים לכל העולמות, גם רפואי, גם פינטק, גם סייבר, כל העולמות כמעט משתמשים בו, מאוד שווה, מאוד שווה להתעמק בו אפילו, הוא לא קשה, הוא לא מתוסבך יותר מדי, אבל כן הוא נותן לך איזשהו, גם להיזכר באלגברה ליניארית, כי זה בעצם עניין של מטריצות, זה מכפלות של מטריצות, וזה גם האלגוריתמים האלה שבעצם סוגרים לך מעגל עם התואר, הרבה כאלה עשו אלגברה ליניארית, ודירגו מטריצות, ודירקת מטריצות, ומצאת ערכים עצמיים, ווקטורים עצמיים, ובתואר אתה לא בדיוק יודע למה עשית את זה. אין לך את כל העלילה. וואו, אני לגמרי יכולה להתחבר למה שאתה אומר. כן? ופתאום את נפגשת אחרי כמה שנים, ואתה, מה אני עושה? אבל זאת אומרת, אוקיי, אמא שלי אמרה לי לסיים תואר בחשמל, יאללה, אני אהיה מהנדס, לא יודע למה אני מדרג מטריצות, זה יכול לקחת שנים, לדרג מטריצה אחת, בסוף יוצאים איזה מספרים, זה מה יש. בעצם זה גם אלגוריתם שעוזר לך לסגור את המעגל הזה, והוא אומר לך למה זה חשוב, איך זה חשוב, ומאחורי כל דבר כזה שאתה לומד, מתישהו כנראה בחיים תגיע אליו. זה מה שאני חושב. ובאמת אולי לאוניברסיטאות הייתי אומר, יש דווקא בזה מה להשתפר, שוב, אני לא מבקר את האוניברסיטאות, ואין לי שום מושג לגבי החינוך בארץ, לא מה שידוע לי משהו יותר מחבר'ה שבתוך המערכת של החינוך, אבל כן לסטודנטים עצמם תמיד כדאי לחפש את העלילה לפני זה. ובטח גם בנוסף למטריצות גם גזרת הרבה. גם לזה יש שימושים. נשבע לך גם לזה יש שימושים. וואו, אז אתה מדבר לנו את המטה עכשיו. יש שימושים למתמטיקה באוניברסיטה. יש שימושים, גם גזירה מסדר שלישי, גם האינטגרל, יש שימושים לזה, זה קיים, זה רלוונטי בחיים. כן. וואו, אז בסופו של דבר, דאטה סיינטיסט אפשר לומר שהוא אדם שכל הזמן יש לו את השאיפה לחקור, אבל לצד זה הוא גם צריך להיות מתכנת טוב. מתכנת טוב בעיקר לפרודקשן. לא נורא, אם אתה לא מתכנת טוב, לא אסון גדול, כי יש חברות, עוד פעם, במקרה שלי, בחברה שלי, כן אתה תכתוב קוד לפרודקשן. אז כן אתה צריך גם מתכנת טוב. אבל יש חברות שהם עושים אך ורק את המודלים. לפעמים את המודלים האלה מעבירים ל-C, לפעמים יש את הבן אדם של הפרודקשן שהוא רושם את האלגוריתם מחדש. לא נורא אם אתה לא יודע, קוד לבוריו ואיך חושבים קוד לפרודקשן עם כל ה-housekeeping וה-unit-test, אבל כן צריך לדעת בסוף, זה משהו שהוא nice to have. כן. מה זה? זה משהו שהוא nice to have. יותר מזה, אבל זה לא בהכרח חייב כדי לקבל את המשרה הראשונה או את הדברים האלה. עכשיו, גם עוד משהו אולי,
אם כבר דיברנו על המשרה הראשונה, כן יש את כל המחשבות והעניינים של למה דווקא אני אתקבל. אני באתי ממכללה כזאת ואחרת, ויש כאלה שציינו תואר שני מהטכניון, אז אולי בכמה מילים איך עושים את זה, ואולי גם לחבר'ה האלה יש סיכוי, נקרא לזה ככה, כי לא כולם, גם לחבר'ה מהטכניון, בסוף יבוא מישהו מהרווארד. זה קרה לי. וואו. כן, אני עובד עם מישהו. כן, אני עובד, עכשיו מהצוות שלי הוא בחור PhD מהרווארד, אז תמיד גם כאלה יבואו. בסופו של יום, העולם של ה-AI בעצם מתחלק לתחומים בתעשייה. תחום של פינטק, תחום של סייבר, תחום של... אם נגיד בן אדם יבוא ממכללה, גם תואר ראשון, ויעשה איזה 2-3 פרויקטים בתחום של סייבר, דווקא, והוא מהתואר השני, מהטכניון, שוב, זה גם תלוי כל חברה והזה שלה, אבל אני רק אומר, יש סיכוי ויש תקווה גם. והוא מהתואר השני, מהטכניון, יעשה פרויקט או תזה בתחום של הרפואי, ודווקא החברה מתעסקת בסייבר לצורך העניין, שהבחור עשה 2-3 פרויקטים בסייבר, יש לו דווקא סיכוי מאוד מאוד גדול, גם אם רק תואר ראשון, אבל הוא מראה יכולות גם בסייבר וגם הוא מדבר איתם בשפה. בדרך כלל המנכ"לים וה-CTOים הם לא חבר'ה של AI, הם יותר חבר'ה של התחום הספציפי שהחברה מדברת. אם זה סייבר, אז זה חבר'ה שמומחים בסייבר. ואתה בא ואתה מדבר איתם בשפה שלהם, כי זה כמה פרויקטים בסייבר, ואתה יודע את כל המילון מושגים. יהיה הרבה יותר קל לגייס אותך, מאשר מישהו שעכשיו צריך ללמד אותו בכלל את השפה. אז יש גם סיכוי לחבר'ה האלה. כלומר, זה לא סגור לבוגרי הרווארד. אני בכלל ממליצה באמת למי שהוא חסר ניסיון בכל תחום, לא רק בדאטה סיינס, גם בתחום של למשל, אם רוצים להיכנס לדאטה אנליסט, באמת להראות נכונות ומאמץ ולבנות פרויקטים אישיים ותיק עבודות שיהיה מה להראות למעסיקים, כי זה מה שבסופו של דבר מראה את האמביציה, ולפעמים זה מה שמעסיק מחפש. נכון, בהחלט. בהחלט. יפה מאוד. יש מהרווארד ועד מכללות, יש הכל. נכון. אז ככה יש גם תקווה, יש תקווה לכולם, פשוט תאמינו בעצמכם, ואתם תגיעו למקום הנכון. אז אלעד, אני בנימה אופטימית זו, אני מאוד מאוד שמחתי לארח אותך כאן, והיה מרתק לדעתי. מאוד מאוד נהניתי, תודה רבה. תודה רבה. בהחלט רואים שזה שקיעה בקהילה, וכל הכבוד לך. שאלה קטנה אולי אלייך. כן. אפשר למסור דשים? בכלל מוסרים דשים בפודקאסט? זה נהוג? אתה יכול למסור דש. לא יודע, תמיד דש להורים. כן, אתה יכול. דש להורים. דש להורים. תודה שהגיעני עד הלום. כן, האם אפשר לפרסם את העסק של אשתי? סתם לא, צוחק. אז תודה רבה אלעד, וחג סוכות שמח. תודה רבה. תודה רבה לכולם, תודה.